וברכה. אנחנו בעזרת השם ממשיכים בסימן ק"ח, ואנחנו נמצאים בסעיף ד'. בסעיף ד' ועד סוף הסימן אנחנו בעצם ממשיכים את דיני ריחה, ורואים עוד פרטים ופרטים שנתבררו בסוגיות לפני כן. אז נתחיל בסעיף ד'. בסעיף ד' עוסק בדין פת חמה שמונח על גבי חבית כולו שיהיה נסך, והמחבר עוסק שהפת אסורה. הדין הזה לכאורה הוא דינו של ריש לקיש בגמרא בעבודה זרה דף ס"ו עמוד ב', אלא שלכאורה, לפי הגמרא, לפי הגרסה שבפנינו, דברי ריש לקיש בעצם הם שנויים במחלוקת. דהיינו, הגמרא הביאה את המחלוקת בין אביי ורבא לגבי הדין של בתיה, האם ריחא מילתאי או לא. אז הגמרא אומרת שתראה, יש גם מחלוקת תנאים בדין ריחא, ואז הגמרא אומרת שבעצם אביי אומר, אני מסתדר עם כולם. כי מה המחלוקת שמה זה לגבי פת על גבי חבית, ובעצם במקרה שיש פת חמה על גבי חבית פתוחה, כולי עלמא מודו. וזה מה שאמר ריש לקיש, כל המחלוקת תנאים זה במקרים אחרים שפת פת קרה על גבי חבית פתוחה, או פת חמה על גבי חבית סתומה. אבל אם הפת חמה על גבי חבית יין של תרומה פתוחה, אנחנו אומרים שבעצם ריח היין נבלע בפת והפת אסורה. אם כן, אתה רואה לכאורה שכולי עלמא מודו שריחא מילתאי. זה לכאורה פשט הגמרא. אז אנחנו פוסקים להלכה כרבא, שריחא לאו מילתאי. ולכן אומר אחי, אם ריחא לאו מילתאי, אם כן, לא יכול להיות שרבא מסכים עם דברי ריש לקיש. ואם אנחנו פוסקים שרבא שריחא לאו מילתאי, אנחנו פוסקים שפת חמה על גבי חבית פתוחה, הפת הזאת מותרת. במה דברים אמורים? בפת של חיטין. אבל בפת של שעורין זה אסור. למה? כי רבי יוסי אומר ששעני חיטין שאין שוערות. שעני שעורין שהן שוערות, מסביר הריף, במקרה של שעורין יש תכונה מיוחדת לשעורין, הם שואבים לא רק את הריח, אלא גופו של איסור. אם כן, לפי הריף, הדין של פת... מה רבי יוסי אמר? מה? מה רבי יוסי אמר? פת שעורין. פת שעורין, פת חבית... חבית פתוחה? כן. רבי יוסי אומר... אני לא מקווה את זה, רשי נקי זה בכל המקרים. בסדר, זה כבר... הנה הכי נמי. אבל מה לריף? מה? אני אומר כן, לפי שיטת הריף, אז זה דין בשעורין. זה דין בשעורין שהן שואבות, אבל הנקודה היא שלפי הריף בעצם, אין לנו דין של ריחה בכלל בכל הסוגיה הזאת. הסיפור של השעורין זה תכונה מיוחדת של השעורין. למה הרב הוא לא פוסק לכתחילה? מה? לכתחילה בדיעבד, למה הוא לא חושש? מה זאת אומרת? שיחשוש שריחה מילתא לכתחילה. שיחשוש פה שריחה מילתא לכתחילה במצבים האלה. מה זה ריחה מילתא לכתחילה? שיהיה אסור להניח. זה לא הדיון פה, אנחנו שואלים האם בעצם זה הפך להיות תרומה או לא. הדיון הוא כבר בדיעבד. כמו שפסק שריחא מילתא לכתחילה, אז גם... מה, הנה הכי נביא, יריף לכתחילה, אם בן אדם הוא לא כהן, אל תעשה דבר כזה. אבל הדיון פה הוא בדיעבד, הנה הכי נביא. עכשיו, זה דברי הריף. התוספות חידש שהדין הזה של ריש לקיש הוא מוסכם גם על אביי, גם על רבא, גם על לוי. כלומר, גם מי שאומר ריחא לאו מילתא מודה לדברי ריש לקיש. זה גם כנראה תלוי בגרסה שהייתה בפניו בגמרא, אבל למעשה ככה תוספות כותב במפורש, כן? שכולם עלמא מודו לדברי ריש לקיש. ואם כן, אגם, גם אם פוסקים שריחא לאו מילתא, עדיין הדין של ריש לקיש, שפת חמה על גבי חבית פתוחה, הוא אמת. עכשיו, אמר ולא פירש. תוספות באמת לא פירש מה החילוק.
למה באמת במקרה הזה גם מי שאומר שריך עליו מילתא יודע? מצינו בראשונים שתי התייחסויות. התייחסות ראשונה, המורדכי. המורדכי אומר, אני אסביר לך, יין זה מאכל מיוחד, זה מאכל חריף. כשיש חריפות, אז ריך עליו מילתא. כל מה שדיברנו עד עכשיו שריך עליו מילתא זה מאכל רגיל, אבל ביין והפת חמה והחבית פתוחה, זה חריף, אנחנו אומרים ריך מילתא. כך לאלמה, גם לרבה. גם לרבה, גם לליל. ככה נוקט המורדכי. האיסור והיתר, כן? האיסור והיתר, גם הוא מיישב את הקושיה הזאת, אבל לא אומר להגיד לך. כל מה שנחלקו רב ולוי, כן, דאביי ורבה, זה בתנור פתוח, או בבתיה, שאתה מריח את זה באוויר הפתוח. אבל כשאתה מדבר על תנור סתום מכל צד, זה אסור. והפת חמה על יין פתוחה, מדובר שהפת מכסה את החביב, ואם כן זה כמו תנור סתום. כן? אם כן זה כמו תנור סתום. וזה הסיבה שפה כולם מסכימים. כלומר, אם תשאל את עצמך למה כולם מסכימים פה, תשובה, פה זה שונה. פה מדובר על תנור, פה מדובר על תנור, הסוג של תנור סתום. כלומר, אין לריח איפה ללכת. אז יש שני דרכים שמצינו בראשונים להסביר למה לוי יכול להודות לדברי ריש לקיש. עכשיו, מה נפסק להלכה? אז שולחן ערוך פה כותב, פת חמה, על גבי חבי פתוחה, הדין הוא שזה אסור. ומדובר על פת של חיטין, לא מדובר על פת של שעורים. אז קשה. הרי בסעיף א', השולחן ערוך נקט כדברי עריף. הוא נקט כדברי עריף. ואם הוא נקט, הוא פסק כדברי עריף. ואם הוא פסק כדברי עריף, לכאורה, מה היה צריך לפסוק פה? מותר. שזה מותר. אולי בשעורים אסור, אבל בחיטין מותר. כך הקשה הפרי חדש. כן? כך הקשה הפרי חדש על דברי מרן המחבר. כאילו לא הזכיר אותו. מה? כאילו לא הזכיר בשם השומרים. כן, כלום. אז הפרי חדש בא ומחדש. הפרי חדש בא ומחדש ואומר, אני אסביר לך מה סובר מרן. מרן סובר, זה לא בדעת הרב. כמובן, ברור לנו שבעצם פה מרן סטה מדברי הרב. אבל למה הוא סטה מדברי הרב? כי מרן הבין בגמרא שבאמת כולם מודים לריש לקיש. אבל למה כולם מודים לריש לקיש? בכלל לא קשור לדבריך. אלא ריש לקיש סובר שכשהאכפת חמה והיין חבית פתוחה, אז בכל מקרה גם החיטין שואבות. כלומר, למה ריש לקיש אומר כולי עלמא מודו? כי במקרה הזה כולי עלמא מודו למי? לרבי יוסי. כלומר, כולי עלמא מודו שבמקרה שפת חמה ויין פתוחה, אז שואבות. כלומר, יש פה גופו של איסור, זה לא ריחה. מה? זה כמו זהה, תגיד, כמו זהה, כמו... זה לא ריחה, קיצור, אני לא יודע איך להגדיר את זה בדיוק, כן? אבל זה לא ריחה, גופה של איסור, כמו הגדרת רבי יוסי, החיטים שואבות, כן? כלומר, שואבות לכאורה הכוונה, זה לא... הסיורים שואבות, זה לא רק ריח, זה ממשות של איסור. ואם כן, אומר הפרי חדש, נכון שהשולחן ערוך לא פסק כמו הרי, אבל אין פה שום סתירה פלימית. באמת אנחנו נוקטים שריך עליו מילתאי כלל וכלל, והדין הזה חיטין שוערות. זה דרכו של הפרי חדש. דרך שנייה מצינו, דרך הקריטי ופלטי. דרך הקריטי ופלטי, עכשיו שימו לב, זה חשוב להבין שלפי הפרי חדש הדין שלנו הוא נאמר בתרומה ביין עשר בכל המקרה. בסדר? כלומר, הסעיף שלנו, אין לסייג אותו. הקריטי ופלטי בא והולך בכיוון אחר לגמרי. הוא אומר, לעולם מרן פסק כעריף. עוסקים כמו עריף. ואיך עליו מילתאי?
הוא באמת ביין של תרומה פתוח ופתחמה, הדין הוא שזה מותר. השולחן ערוך פה, שים לב, מדבר על יין נזר. ומה ההבדל? הוא מדבר על יין נזר, כי ביין נזר יש איסור הנאה. ויש איסור הנאה, ולכן האיסור פה הוא איסור הנאה מהריח. פשוט אתה נהנה מריח, זה ריח. נכון, זה חלב מילטיים. אבל עדיין זה לעניין אכילה. אבל לעניין הנאה זה הנאה. זה איסור הנאה. יש איסור הנאה מהריח, וגם הריף יודע לזה. בסדר? כלומר, זה לא בכלל מדין הריח. כאילו, זה באמת אנחנו פוסקים ריח חלב מילטיים. כן? אבל לעניין האיסור הנאה, יש בזה איסור הנאה. אתה חושב סעיף ו'. אנחנו נראה את ההמשך, אנחנו, איך נסדר את, למה אני מביא את זה פה עכשיו? כי אנחנו נצטרך להסביר לפי כל שיטה עכשיו, כל המשך סעיף המראה. מה המקור של הטור? מה? מה המקור של הטור? זה לא הדין למראה. זאת אומרת, מאיפה הטור הביא את הדין הזה של יין נסר, של חבית שיש בה יין נסר? איסור הנאה? כן, זה לא נידון בגמרא, הוא כאילו הוציא מקרה מליבו והוא אמר זה המקרה ש... הוא יודע, הוא מסביר לך שבאיסור הנאה יש איסור הנאה. יין נסך, איסור בנה. אבל אין פה ריח. מה? הריח לא עובר, כי יש ברוך. לב מילטאי. לא, אנחנו נראה שבאיסור הנאה, גם אם אתה אומר ריחה לב מילטאי, יש איסור הנאה מהריח. לא, מה שאמר ריחה לב מילטאי הכוונה, ריח לא נסר באכילה. מהריח של היין, כן. ריח של היין לא נסר באכילה. על הפת אנחנו מדברים, איך יכול שעובר בכלל מהיין לפת? מה? עובר מהיין לפת ריח, אבל ריחה לב מילטא. כשאומרים שריח חלב מילטא זה לא משל ריח, הכוונה יש ריח וזה לא מעניין אותנו. לאיזה עניין זה לא מעניין אותנו? זה לא אסור באכילה, התורה לא אסרה את הריח באכילה. אבל ענה, אתה נהנה? אז זה איסור ענה? יש ריח, בפץ. הסעיפים באים אומרים הפוך, די. אני אמרתי מראש שנצטרך להתמודד עם הסעיפים הבאים. הנה חינם. בסדר? אבל זה הבנה הקריטי ופלטי בדעת מרן. הוא צריך ליישב את מרן. איך ליישב את מרן? איזה תירוץ יש לך יותר טוב? מה שאמרנו... טוב, אז אני השקפתי חדש, כן? מה? או, עכשיו, אומר לנו רבי עידה, רגע, יש גרא? יש גרא? נכון? ויש סעיף קטן, סעיף קטן י"ב, הגרא אומר, רגע, שם אתם זוכרים, הרמ"א הביא את הדין של המורדכי, שבחריף יש דין של ריחה. אומר הגרא, שם, גם מרן לא יודע את זה, שהרי בסעיף ד' הוא הביא את הדין של היין. איך תיישב את זה? תיישב את זה אם תגיד שיש חריף. יש חריף. עכשיו, ברק, רבי ברק פה עושה ככה הבעת פנים שהוא לא מרוצה. למה הוא לא מרוצה? זה נכון. זה נכון שיש תירוץ של המורדכי. אבל התירוץ הזה של המורדכי, כן? קשה להכניס אותו בדברי מרן. כי הרי מרן, אם הוא היה סובר כמו הרי מה, איפה היה צריך להגיד שיש חילוק בין חריף ולא חריף? בסעיף א'. ולכל הפחות פה, בסעיף ד' היה צריך להגיד, ושביין חריף, שיגיד משהו. אבל הוא לא אמר כלום. אז יש פה עדיין קצת קושי, אבל אם נכין עמי, ככה נוקט אגרסיב קטן י"ב, להסביר את דברי מרן. זה אגרה לשיטתו בריף, נכון? מה? זה אגרה לשיטתו בריף, תזכור כמה. לפי היד יהודה שהרב הביא בשיעורים הראשונים, זה לא ניתן לומר את זה בתת ריף. הגר"א אומר פה זה מדין ריחה, דבר שהוא חריף, אז אנחנו רואים שיש פה מספיק ריחה. כן, אבל זה קטגוריה שונה, זה בגלל שזה חריף, זה קטגוריה שונה. זה רק לשיטת הגר"א הדבר הזה, בהבנת הריף והשולחן ערוך. זה נכון שאם אתה אומר, כמו יד יהודה, שזה לא כלום, כן. נכון, הנה חינם, יותר קל להסביר ככה. זה לא מוכח, כי כמו שדיברנו בסדר עם רבי איתי, גם בגר"א יש את שתי השיטות בעצם, גם הגר"א מביא... תלוי בליקוטים או בפירוש המרכזי, מה הוא סובר. אז ייתכן גם, שגם אם נאמר שריח חלב מילטאי כלל, אבל זה בריחה רגילה. אבל בחריף זה משהו אחר. יכול להיות. אבל בכל אופן, זה... יש הנאה שהתורה עושה. ככה נקת הגר"א, כן. ככה נקת הגר"א בדברי המחאה. אפשרות אחרת לכאורה. הוא מביא כל מיני דינים ברכה. כן. אז למשל על האגור הוא חולק, ועל מורדכי זה מביא אותו, ולא... כן.
וזה עדיין לא, אם זה כזה משהו מרכזי, למה הוא לא הזכיר את זה? סך הכל הוא לא הזכיר את זה. כן, יש פה איזשהו קושי עדיין, אבל סוף, זה גרע. זאת אומרת, זה לא דבר שאפשר להגיד, זה לא נכון. כן, קודם כל הגרע אמר את זה, אז זה ודאי, יש ודאי מה יכול לומר את זה, אבל חוץ מזה, זה הערה שקשה קצת עם קודות למה הוא לא הזכיר את זה. בסדר? אבל ככה נוקע את הגרע. הרמה, הרמה פה, על המחבר, מה הוא עשה? הוא אמר, ודובר שהחבית, שהלחם מכסה את החבית. כלומר, מה הוא בעצם אמר? תנור קטן. מה? תנור קטן, כלומר, את האיסור והיתר. כלומר, טוב, הרמה לשיטתו, שגם בסעיף א' הוא הזכיר את האיסור והיתר. אבל שימו לב, שבדרך זו הוא גם מיישב את הקושיה מסעיף א' לסעיף ד'. הקושי הוא שבאמת המחבר לא הזכיר את זה. כן, כלומר, אם באמת המחבר היה סובר שזה התירוץ, היה צריך להזכיר את זה בעצמו ולסייג את הדין. בסדר? טוב, על כל פנים, יש לנו פה כמה דרכים בעצם להסביר את הדין הזה, איך אנחנו מיישבים את דברי ריש לקיש עם דברי רך לאו לאו מילתא. אני מסכם בחצי מילה, או איסור ויתר, או מרדכי, או פרי חדש. זה כולם בגישה אחת, שבעצם אנחנו פוסקים גם רך לאו מילתא וגם דברי ריש לקיש, והקריטי ופליטי אומר, אנחנו לא פוסקים את ריש לקיש. אנחנו לא פוסקים את ריש לקיש, והדין הזה הוא דין מאיסורי הנאה. כן? זה דין דווקא בדין איסורי הנאה, לכן המחבר דיבר ביין נסך דווקא. עוד פעם, סליחה. לתרמה. פת חמה, חבית פתוחה. כי אם זה כמו תנור קטן... האם הרמה יתיר בהפסד מרובה? כן. לכאורה כן. לכאורה צריך לומר שכן. כי בסעיף א' הוא פסק, כן? שאנחנו... שמתירים בהפסד מרובה. אז איך קוראים את הגמרא לפי? מה? לא, כלומר, הוא אומר שבעצם התירוץ המרכזי צריך להיות לפי הרמ"א כמו המרדכי. כי בחריף הוא כתב, הוא פסק את החריף. הרי יש לנו שני דרכים ליישב את הקושיה. או מרדכי או איסור ויתר. הרמ"א החמיר את שתי התירוצים. אבל הוא לא החמיר בשני התירוצים באותה גישה. את התירוץ של המרדכי הוא החזיק לדינה. שחריף אוסר בדיעבד. את התירוץ של האיסור ויתר הוא לא החזיק אותו לדינה, הוא החזיק אותו רק לחומרה. אז זה לא היה לשולחן הרוב. אז הוא אמור לאסור פה. אז לא אכפת לנו אם זה מכסה את כל החבית או מכסה את כל החבית. מה? אם הוא פוסק כמרדכי, שיש בעיה מצד החריף. אז גם אם הוא לא מכסה את כל החבית, הוא היה צריך לאסור. אמור יהיה לשולחן הרוב. ופה זה יוצא כולה. אתה שואל שלכאורה, אם אנחנו רואים פוסק חריף... גם הוא לא אומר כן, כי יכול להיות שהמרדכי יודע שאם זה פתוח, אז גם חריף לא עוזר. זה לא עובר טוב, כי הוא יודח. גם חריף לא עוזר. החריף עוזר אם זה סגור. כי המרדכי הרי מסביר את הכל בסגור. לא, אבל חריף עושה גם את הנור גדול בטוח. אני אסביר. המרדכי הרי מעמיד את כל הסוגיה בסגור. כמו, איך קוראים לזה? כמו רבנו תם, כמו רוב התוספותים, כן? ואם אתה מעמיד את כל הסוגיה בסגור, אז בכלל אין שום קושיה מהדין הזה. מה הראייה מהדין הזה לראייה של ה... מה הראייה של מריש לקיש לסוגיה של אביי ורבא? פה זה פתוח, תשובה, לא, פה גם זה פה זה סגור. כן, ככה כנראה הבינה הרי מה. למה הוא לא אמר שבדיעבד זה מותר? אתה יכול צריך להגיד את זה. באיזה מקרה? אם הוא מסביר כמו איסור ויתר. אז צריך להסביר, לפי הסעיף א'. להגיד את זה, זה לא... הוא סמך על סעיף א'. כן, הוא סמך, אני פשוט סמך על סעיף א'. לא, שוב, אם אנחנו אומרים אבל... שהוא כתב פה דווקא אם הוא נחת נגד המגופס, הוא אומר שזה סגור לגמרי. לא, סליחה, מחילה. פה הוא אוסר... סליחה, אתה מאיר טוב, אתה מיישב יפה. זה נכון, שאם אנחנו מבינים ש... גם המרדכי לא דיבר אלא בסתום, אז פה יש לך גם סתום גם חריף, אין לך פתח מילוט. פה יש לך גם סתום גם חריף, אין לך את זה פתח מילוט להתיר בדיעבד. אבל הרמ"א שאמרנו שהרמ"א מתיר בדיעבד זה חריף פתוח, זה חריף פתוח, או
קטן ולא חריף. או סתום, לא חריף. כן? אבל אם זה גם סתום, גם חריף, אין לך דרך להתיר בדיעבד. אז הרב אומר שהרימה כאן אוחז בשני הדברים. כי פה יש לך שני הדברים. פה יש לך את שני הדברים. זה גם חריף וגם סתום. אין לך שום דרך להסביר. תסביר רק, קודם כל, זה מה שכתוב. זה גם חריף וגם סתום. אז איך אתה עושה? איך אתה מתיר? אין לך שום דרך להתיר. רק אמרנו שבין חריף לסתום, הרימה החזיק יותר בחריף מאשר בסתום. כן. מה שאשף מסביר דומה לפיר חדש? תסביר לי מה אומר. אשף אומר בעצם שהשולחן ערוך פסק כמו התוספות והראש, הם חילקו של שתי מקרים שונים. כן, זה לא הפיר חדש. זה להגיד שזה עוד... למעשה השולחן ערוך עסק כמו התוספות. כן, אבל השאלה מאיזה טעם? אז בשורה הראשונה הוא כותב, מפני ששואב הריח של יין. אז אתה יכול להסביר את זה כמו הפרי חדש. אתה יכול להסביר את זה בכיוון. דרך אחרת זה להגיד שמשהו חשש לדעת... דרך אגב, יש הרבה שם דרך הפרי חדש, כן? לא הבאתי לכם, אבל החוות דעת גם בהליכים הפנים הולכים בדרך הזאת של הפרי חדש. אם אני אסביר ככה בדעתו, מה שמה ש... אז זה לא בדיוק כמו התוספות. אז זה כמו התוספות בנושא הזה של לוי, זה כמו... זאת אומרת, זה שהמחר פוסק קריב באופן כללי, אבל פה הוא החמיר, אמר צריך לחוש לשיטת התוספות איך שהוא יסביר. לא, בדיוק. אבל בלי לייצר סתירה בתוך... הרי מה הבעיה? הבעיה אם אתה מייצר סתירה. תחליט, זה ריחה מילתא או לא? זה השאלה. האם זה ריחה מילתא, כן או לא? אז אם אתה אומר שריחה לאו מילתא, אז איך אתה פוסק את הדין הזה? אתה צריך להגיד שפה זה לא ריחה בעצם. זה לא הכיוון של תוספות. זה מובן, זה לא הכיוון של תוספות. תוספות אומר... פה יש ריחה, פה אין ריחה. כן? הריף אומר, אין דבר כזה ריחה. אז אתה חייב להזכיר שפה זה לא שיש, זה לא שזה ריחה שאנחנו אוסרים. זה לא ריחה, וזה אסור מסיבה אחרת. מהסיבה שואבות. בסדר? טוב, עד כאן סעיף ד'. סעיף ה', ועכשיו אנחנו נחשבן כל השיטות לפי זה. עכשיו, הסעיף ה' זה הדין של בת... דיג'ל בקטיה, כן? אז בגמרא נחלקו אביי ורבא, האם אפשר להריח יין של הגוי? כדי לדעת אם היין טוב או לא טוב וכדומה. עכשיו יש מחלוקת בראשונים על מה מדובר. רש"י משמע שמריח באפו, כן? הערוך משמע שמריח בפיו. עכשיו, למה זה מותר? למה מותר להריח בבקטיה? אז הריף הריב באופן כללי, מה הוא סובר? שריחה לא מילתא. אז לכן מובן מאוד למה זה מותר. כמובן לפי הריב יש לנו שאלה אחרת. אז למה זה מותר לכתחילה? בעוד שבאופן כללי ריחה אסור לכתחילה. איזה תשובה יש לנו בדבר הזה לשאלה הזאת? אז יש לנו את התשובה של השערי דורה, וגם הרשב"א בתשובה חותם על התשובה הזאת, כן? בחלק ג' סימן ר' ל"ד. הרשב"א בתשובה, זה התשובה שהרשב"א, שכל השאר הסעיפים לקוחים ממנה, אבל הוא מתייחס לשאלה הזאת גם כן, ורואים מדבריו שהוא מסכים עם השערי דורה, שכל מה שאנחנו אומרים, כן, ש... ריח מילתא לאסור לכתחילה, זה ריח שעשוי להריח. אבל דבר שלא עשוי להריח, אז אפילו לכתחילה מותר. אפילו לכתחילה מותר. כך נוקט הריף. עכשיו, שימו לב, יוצא מהריף שהרי הדין של בתיה נאמר ביין נסך. מוכח מהריף שאפילו ביין נסך, לכל הפחות, אם זה לא עשוי להריח, אין איסור להריח. כלומר, גם באיסורי הנאה, אם זה לא דבר שעשוי להריח, אין איסור להריח. אבל הריף אומר שכל היתר הוא ריחה עליו מילתא לבדיעבד. אז הסברנו, כי מתי הוא אמר שריחה עליו מילתא זה בדיעבד? בדבר עשוי להריח, או בדבר שעשוי לאכילה, כן? אבל דבר שאינו עשוי להריח, לא. לא. זה דברי הריף והרשב"א. התוספות, מה הם נוקטים? התוספות סוברים ש... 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 טוב, התוספות, זה לא משנה עכשיו, התוספות מסבירים את הדין הזה גם לפי מי שאומר ש...
רכה להמיתה, והם מסבירים שהסיבה שזה... גם מי שאומר רכה מיתה, הסיבה שמותר להריח פה לכל השיטות, זה בגלל שזה מזיק. זה בגלל שזה... אפשר להכניס את זה? מזיק. זה לא לתוספות בריף? מה? בעניין הזה, כדי לתרץ את הקושייה של... עוד מעט נראה. עוד מעט נראה, נדון בזה בדיוק עוד שנייה. אז מה השולחן ערוך פסק? הוא ציין לדברי ה... כלומר, הדינה מוסכם. עכשיו צריכים להבין בעצם כפי איזה שיטה. אם מסבירים את השולחן ערוך באופן כללי כמו הקריטי ופלטי, כן? דהיינו, ששמה זה מצד חומרה דיין, נסר. באופן כללי, אנחנו אומרים שריחה לאו מילתא היא כלל. אבל שימו לב, הקריטי ופלטי חידש, שבאיסורי הנאה יש איסור להריח. אז למה מותר כאן? חייבים לומר, כמו התוספות. כלומר, חייבים לומר שפה זה בגלל שהריח מזיק. תסתכלו בקריטי ופלטי, הוא עושה את החשבון בעצמו. כלומר, הוא אומר, אני חושב שיש איסור להריח באיסורי הנאה. יש איסור להריח באיסורי הנאה, גם אם זה לא עשוי לריח. למשל, פת חמה על גבי חבית יין נסך פתוחה. אז למה בבת ים מותר? הרי בבת ים מדובר גם כן על יין נסך. אומר הקריטי ופלטי, כי פה זה מזיק. למה פה זה מזיק? כי פה זה נכנס בחוזק בתוך האף, זה בכלל לא נעים. זה מזיק. מה עשיתם סעיף כבר? עוד שנייה. מסביר את סעיף כאן. כן? זה הקריטי ופלטי. אבל, לפי שאר השיטות שהסבירו שבאמת בסעיף ד', כן, הנימוק הוא מטעם אחר, או בגלל שזה שואב, או בגלל חריף, או בגלל, איך אומרים לזה? סתום. או בגלל סתום, כן? אז אנחנו יכולים להסביר שהסיבה היא פה בגלל ש... ריחא לאו מילתאי. ריחא לאו מילתאי, וזה לא עשוי להריח, וזה בסדר. כן? כדברי בעצם, כדברי השערי דורה והרשב"א. מוסיף הרימה כאן, אסור לטעום יין נסך, כן? זה תשובת הריבש, זה כבר למדנו בסימן צדיק ח', אסור דרבנן, דרבנן, איפה אתה מכניס וכו', כן? סימן צדק, זה כבר היינו, עסקנו בזה. עכשיו, האם מותר לזלף יין? שימו לב, לזלף יין, הכוונה לוקח יין, ואני רוצה להשתמש ביין כמו בוסם, כן? זה אצל אחינו הספרדים, נהוג לעשות את זה קצת בשמחות, לאו דווקא עם יין, כמו עם מברדים וכדומה, כן? שמים את זה במשהו, כאילו, ממלאים את זה צנצנת ומשפריצים ככה על אנשים. זה נקרא זילוף, זה זילוף, כן? אתם מכירים את הכלי הזה? כן, פעם, כן, זה הזקנים, כן. זה נקרא זילוף. אז פעם היו עושים זילוף עם יין. קוראים לו יין, יין משובח, יש לו ריח טוב, ומשתמשים ביין כמו בוסם. זה נקרא זילוף. אומר, כן, זה מרוקאים עושים. כן. מכאן ראיה שהמרוקאים אוחזים בדיני הגמרא. טוב, עכשיו... לא דבר פעם. טוב, לא משנה עכשיו, לא בדיוק. עכשיו, בואו נחזור לענייננו. אז הרמ"א אומר, כן, שאסור לזלף ביין... סליחה, זה הרמ"א אומר שם בהגאות השירים, אסור לזלף ביין נזר. עכשיו, מה הסיבה? אז הגר"א כותב, תראה. זה איסור הנאה. אסור ליהנות מאיסורי הנאה. אז זה הסיבה. ושענה בתיה, כי בתיה זה מזיק. זה כמו התוספות. לפי שערי דורה והרשב"א, מה נאמר? זה איסור הנאה. אבל זה עשוי לריח. אם זה עשוי לריח, זה אסור. כי באיסורי הנאה, אם הם אסורים לריח, אם הם אסורים לריח, גם הריח אסור. למה בתיה מותר? תשובה, כי בבתיה זה לא אסור לריח. ובעצם הרשב"א סובר, נראה את זה בהמשך, שאיסורי הנאה שהם לא אסורים לריח, אין איסור להריח אותם. בסדר? אז אם כן, הדין הזה של הזילוף הוא נכון לכולי עלמא,
אבל מסיבות שונות, כן? הוא היה מסיבות שונות. הרמ"א פה כתב שהדין הזה אסור גם, הדין זה גם אסור בסתם יינה, אחרונים, כן, העירו שלכאורה, שמותר בסתם יינה, אחרונים מעירים שבאופן כללי, גם סתם יינה מצינו לכל הפחות איסור לכתחילה ליהנות ממנו. סעיף ו', שק של פלפלים וזנגביל שמסימים בקנקני יין נסך, מותר להריח בהם, אבל לפסמים דאבדלה אסור. מה הדין? מקור הדין זה הרשב"א, אותו הרשב"א שאנחנו מזכירים פה כמה פעמים, הרשב"א בתשובה, חלק ג' סימן רשם ד', אומר הרשב"א, שמים נגיד פלפל בתוך היין כדי לבשם את היין, אחר כך מוצאים את הפלפל, להריח בו מותר או אסור? אומר הרשב"א מותר. למה? שני סיבות. הפלפל ניתן ביין כדי לתת טעם, ריח ביין, לא היין כדי לתת ריח בפלפל. אם כן, זה מצב שדבר שאינו עשוי לריח. דבר שני, המריח איננו מתכוון להריח את היין, אלא את ריח הפלפל. לכן זה שתי סיבות טובות להתיר את הדבר, להתיר את הדבר הזה. זה אינו מתכוון? כן, אינו מתכוון. מה? אז זה ב... זה מדובר פה בשאר איסורים, כן? אז זה לא מתכוון בשאר איסורים, כן? אז... חוץ משבת? כן, חוץ משבת. מה? אז זה כמו כליים, זה כמו מזלף מים על גבי ה... כן. זה מחלוקת. זה מחלוקת בתוספות. כן, לגבי הכיליים, אם זה בגלל שזה דרך לבישה או בגלל שזה אינו מתכוון, אז בפשטות פה הוא סובר שגם אם זה פסיק רשת זה יהיה, זה מותר כי זה איננו מתכוון. עכשיו, למרות זאת כותב הרשב"א שזה אסור מדין, אסור להשתמש בזה לעבודת השם בגלל שזה הקריבי עונה לפחתך. כלומר, מה זה הקריבי עונה לפחתך? כלומר, זה לא מכובד להשתמש בדבר שהיה במגע עם יין נסך לעבודת גבוה. טוב, יש פה מחלוקת תז ושח, אופן כללי לגבי הפלפל, האם זה נחשב תבלין או בסמים, נפקא מינה לעניין הבדלה, זה לא קשור לענייננו כרגע. סעיף ז', בסמים של עבודת כוכבים בקהילה קרן ועורלה אסור להריח בהם. במסכת עבודה זרה יש משנה, זה משנה בדף עמוד ב', שם כתוב שעיר... הרב מכינה, מה עם הכתוב יפלתי בסעים ו'? מה היה פה? פה אין לך בעיה. כי פה אתה לא מתכוון. נו, איפה אני כן התכוונתי לראות? פה אתה לא מתכוון, זה יותר קל מאשר כל שאר המקרים. בקריטי ופלטי, שם אתה מתכוון, אתה לא מתכוון להריח, פה אתה מתכוון להריח, פה. בקריטי ופלטי ובתי אתה מתכוון להריח. אבל אני לא נהנה מהיין, מהריח. אבל זה איסור הנאה, בטח שאתה נהנה, אתה רוצה להריח. לא, זה יכול להיות עדיין חליף, אני רוצה להריח כי אני רוצה להריח, אבל לא נהנה מזה. אם אתה אומר מה זה, באמת, אם זה הבתי, בגלל שזה חריף. אבל אם זה לא חריף, למשל, פת חמה על גבי יין, אז אתה נהנה מהריח, ואתה מעוניין בריח. זה גם יין, פה יין. אבל פה אתה לא מעוניין בריח. זה משהו מסביר, אתה לא מתכוון. הרי זה דבר שהוא נותן בושם כשלעצמו. הפלפל נותן בושם כשלעצמו, אני לא צריך את היין שבו. הפוך, כן? ולכן פה זה לא קשה דווקא, דווקא זה לא קשה לקריטי או פלזי. עכשיו, סעיף ז', זה בעצם גם פותח לנו מחדש את כל הנושא. זה... כמו שאמרנו, יש משנה בעבודה זרה, דפיל בית המובה, שאומרת שחנויות של עבודה זרה, כן, אסור להיכנס בהן, כן? והגמרא מסבירה למה, כי הן מעוטרות בוורד והדס, ואנחנו חוששים בעצם שהוורד והדס האלה בעצם הן תקרובת של עבודה זרה, ואם כן הם אסורים בהנאה. אז פה לכאורה כתוב, הנה, כתוב מפורש שאיסורי הנאה אסור להריח בהם. אם כן, רואים פה שאסור להריח באיסורי הנאה. כן? לכאורה, מה החילוק בין זה לבין בתיה? זה עשוי לריח, זה לא עשוי לריח. אומר הרשב"א, זה עשוי לריח,
זה לא אסור לארח. כלומר, איזה איסור הנאה שאסור להריח בו? איסור הנאה שאסור לארח. אבל אם זה לא אסור לארח, אפילו שזה, למרות שזה איסור הנאה, אין איסור לארח, אין איסור לארח בו. לכן בתיה מותר. כי ריח זה לא הנאה. עכשיו, אז תוספות בעצם, רגע, תוספות מביא שני הסברים באמת, כן? הסבר ראשון, כמו שאמרנו, בדיוק, יש תוספות, דרך אחת בתוספות כמו הרשב"א, כן? ויש, מביאים לזה עוד ראייה לדבר הזה, כן? המרדכי בעבודה זרה מביא ראייה לדבר הזה, מגמרא בסוכה, דף ל"ז עמוד ב', לגבי הדין של אתרוג והדס, כן? שמותר להריח ריח של אתרוג כי הוא לא עשוי לכך, בעוד שההדס אסור להריח את ריחו כי הוא עשוי לכך, כן? ושניהם הוקצו למצווה, אז אם זה הוקצה למצווה, מה אתה מריח? בהדס. מה אתה ריח? אתה? אתרוג. למה אתה מריח? אסור. למה אתה? אסור. אסור. אז לכן, אסור. בהדס. כן, אז למה אתה מריח את אתרוג אם הוא הוקצה למצוותו? למה מותר להריח אותו? זה אומר שהוא לא עשוי, לא עומד לריח, ולכן מותר. לא משנה, בסדר, אין... בסדר, לא משנה. טוב, אז האתרוג מותר והדס אסור, בסדר? עכשיו, למה? כן? זה מהרגע שהוקצה למצוותו, אנחנו אומרים שהוקצה למה שהוא עומד אליו, כן? אז הוקצה ל... אז ההדס שעומד לריח, אז הוקצה גם לריח, והאתרוג לא. זה דברי המרדכי, אם כן, אתה רואה שיש חילוק בין דבר שעומד לכך ולא עומד לכך. זה דברי הרשב"א. בתשובה, ובעצם הרשב"א לשיטתו בכל מה שראינו עד עכשיו. התוספות, התוספות בעבודה זרה, דף סמ"ו עמוד ב', הם נוטים לא כך. הם נוטים שבאמת איסורי הנאה תמיד עשוי להריח בהם. בין עומד לריח, בין עומד לריח. למה בתיה מותר? מזיק. כי זה מזיק. אבל אילולא שזה היה מזיק, היה אסור. כן? השח מסביר, לשיטתם, מה נעשים והגמרא בסוכה דף ל"ז, הנה החילוק בין אתרוג ו... זה סמה ששונה לגמרי. שם מדובר שהאדם מקצה, כן? למצווה וכו'. אבל כשהתורה אסרה בהנאה, כשהתורה אסרה בהנאה, היא אסרה את כל ה... היא אסרה את כל ההנאות. כן? כנראה שהמרדכי לא מבין ככה. המרדכי אומר, מן הסתם, מה שהתורה אסרה בהנאה זה למה שהדבר עומד לריח. עומד לכך, כן? דבר שלא עומד לכך, התורה לא תאסור את הנאה, הנאה. עכשיו, השולחן ערוך פה מבסק, אז הוא פסק, כשפסמים של עבודה זרה, קהילה קירם, אסור להריח בהם. לכאורה זה דין מוסכם, כן? בוודאי שאסור להריח בבשמים, כן? הדעקה בבית יוסף הוא הביא רק את תשובת הרשב"א. הוא לא הביא את דברי התוספות. אז לכאורה, אם הוא הביא רק את תשובת הרשב"א, סימן שהוא סובר שיש חילוק בין דבר שעומד לכך לדבר שאינו עומד לכך. כן, אבל שימו לב, לפי זה, בסעיף ד', איך נסביר את סעיף ד'? נסביר מה הכוונה. הרי לפי דברי הקריטי ופלטי בסעיף ד', מה סובר מרן? שבגלל שזה איסור הנאה, זה אסור. ופה מה כתוב? עכשיו, פה כתוב שבאמת איסור הנאה הוא אסור. אבל בבית יוסף מבואר שיש חילוק בין דבר שעומד לכך ולא עומד לכך. אז מה נעשה עם סעיף ד'? אולי אפשר לומר שבסעיף ד' כל העניין של הריח של היין זה כדי להריח בו. אז שימו לב, שני דברים. או... הקריטי ופליטי יכול לתרץ את זה בשני דרכים. או לומר שפה, למרות שהשולחן ערוך לא הביא את התוספות, הוא בעצם פוסק כמו התוספות. כן? כמו שהוא עשה בעצם גם כן לפני כן בסעיפה. שהוא אמר שהשולחן ערוך הוא פוסק את הטעם בבתייה של מזיק. כן? הוא פוסק את הטעם של מזיק. או, דרך אחרת, לומר ששמה מדובר שאתה מניח את הלחם על החבית בכוונה, כדי שזה ייתן, ריח, כן? אבל לכאורה הדבר היותר פשוט זה לומר כמו הפרי חדש, כן? הדבר היותר פשוט לומר כמו הפרי חדש,
דהיינו לומר שבאמת השולחן ערוך הלך בכל הדינים עם הארי והרשב"א, כן? עם הארי והרשב"א, לחלק בין דבר שעשוי לריח לדבר שאינו עשוי לריח, ומה שהוא פסק בסעיף ד' לגבי הדין של פת חמה, שענה פת חמה שהיא שואבת, כן? או נגיד את התירוצים של הרמ"א, כן? של סתום, כן? או של חריף. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.